70 מינים של תמרים היו בבגדד, סיפרה לי סבתי והוסיפה. חבל שעזרנו, שם לא היו שמים תרופות באוכל, שם לא היו חממה, שם לא היו אוכלים פרה, והקובות היו מלאות בבשר כבש. וגם אם דרכי לבגדד נהרסה, ולמרות שאינני דובר השפה, עכשיו אני יודע שחיי עם חתיכת חשיכה של היסטוריה, התלויה על וף סיפור אור ירח של סבתי.